מאוד, אני אלדל, ערב טוב. אז ככה, עלתה סוגיה אצלנו בקבוצה, על תחום הרפואה הנשית, דבר ראשון שהוא לא מקבל מספיק מענה, בפרט סרטן השד. אוקיי? כולכם נחשפתם, כולכם יודעים, 1 מ-9, מלא עמותות, מלא שלטי חוצות. עכשיו, פעם זה היה 1 מ-9, היום אנחנו מדברים על 1 מ-6, אוקיי? אנחנו מדברים גם על עלייה בכל העולם, זה לא רק לישראל, זה לא רק לשוודיה, זה לא רק לאוסטרליה, אוקיי? מדברים פה על תחלואה והתמותה. אנחנו מדברים על 1.5 מיליון בנות שחולות בזה בשנה, מתוכם 500,000 מתות, אוקיי? עכשיו אנחנו רוצים לתפוס את האבחון הזה בשלבים מאוד מאוד מתקדמים. למה? בעיקר בנשים צעירות. בשלבים מוקדמים בנשים צעירות. למה? כי בזמן שהמחלה נהיית יותר אגרסיבית, גם הטיפולים במחלה נהיים יותר אגרסיביים. נשים צעירות עדיין לא ילדו, זה פוגע להם בפוריות. מי השוק שלנו? כל האנשים מעל גיל 25, זה גם יכול לפגוע בגברים, אוקיי? יחס של 1 ל-100 בין אישה אחת שמקבל, סליחה, בין 100 אנשים שמקבלות את המחלה, גבר אחד מקבל, אוקיי? אז זה לכולם בעצם. זה חמוד. אוקיי, אז מה בעצם אנחנו מציעים? אנחנו מציעים אף אלקטרוני, אוקיי? בעצם שבן אדם חולה, אז אף רגיל לא מזהה את הריח שמופרש ממנו, אבל לדוגמה בסכרת, הגוף מפריש ריח של אצטון, אוקיי? אותו דבר גם בסרטן. בסרטן, כשבן אדם חולה בסרטן, יש איזשהו ריח שמופק מהגוף, אוקיי? צורה גזית. נסתם שלדוגמה כלבים, הייתה זה כתבה גם בערוץ 2, שכלבים מזהים אותו, אוקיי? אז על אותו קונספט של המנגנון הרחש של בעלי חיים, שהוא מאוד מפותח, ככה אנחנו חשבנו על המוצר, בעצם איזשהו אף אלקטרוני שהתחבר לפלאפון, כן, לאותו מוקד התנה, ובעצם אותה בחורה שתשתמש בזה, תקרב את הפלאפון לאזור הנבדק, אוקיי? קודם כל זה בדיקה אינטימית, שלה, בלי רופא, בלי להטריך את עצמה בקופת חולים, בלי להגיד לי זה לא יקרה, אני לא צריכה ללכת, אוקיי? וזה המנגנון. מה יש לנו היום? יש לנו היום את הממוגרפיה, אוקיי? ויש לנו גם את הבדיקה הפיזית של הרופא. אז כמו שאמרתי מקודם, גם להטריח, גם בדיקה שהיא ממש לא נעימה. הבדיקה הזאת קורית בבית, בפרטיות, לבד, נוח. אוקיי, אז המוצר שלנו קוראים סניפר, אוקיי? הסניפר הזה, כמו שאמרתי, מתחבר לטלפון, הוא בעצם מחובר לאפליקציה, אוקיי? אחרי שאותה בחורה על האזור, הוא בעצם מעביר את המידע לאפליקציה, המידע הזה נשלח גם לקופת חולים שלה, מעדכן אותה אם היא צריכה ללכת לרופא, מעדכן את האפליקציה אחת לכל כמה זמן היא צריכה לעשות, לפי הגיל, מהגיל 30 זה פעם בשנה, מהגיל 40 זה פעמיים בשנה, מעדכן את הקופת חולים שהולך את התוצאות, וגם אומר לה אם אחרי הבדיקה היא צריכה ללכת לרופא או לא. מה היתרונות? זה זול, נגיש, העלות מאוד מזערית של הצ'יפ הזה שצריכים לקנות אותו, ונגיש לכל, למען הפלאפון. זה הכל? אוקיי, גם אחת, אוקיי.